באיזה סוגים, באיזה סוגים נוהג דין קדושת שביעית? איזה סוגי אוכלים? למעשה כל דבר שהוא אוכל אז נוהג בו קדושת שביעית, אבל התנא בא לומר שלא רק מיני אוכלים אז נוהג בהם קדושת שביעית, אלא גם מאכל בהמה, בעשבים שהם מאכל בהמה אז נוהג בהם גם כן קדושת שביעית, וגם זה כלול באכילה, זה במאכל אדם, וגם במיני ובכל דבר שרגילים להשתמש בו, רגילים להשתמש בו לצורך צביעה. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה ממה שהתורה אמרה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. אז מכאן לומדים, והייתה שבת הארץ לך לאוכלה, לחאתה, לבהמה. אז לא רק דבר שהוא לא רק דבר שהוא מאכל אדם אז נוהג בקדושת שביעית, אלא גם דבר שהוא מאכל בהמה אז גם בו נוהגת קדושת שמיטה, גם בזה יש בקדושת שביעית. ולא רק בזה, הגמרא במסכת סוכה בדף מם, עוד 10 דפים בערך, 12 דף, יגיעו לזה, שהגמרא לומדת שם שכל דבר שהרגילות להשתמש בו, הרגילות שצורת ההשתמשות בו, צורת השימוש בו, זה שהנאתו וביעורו שווה, ההנאה והביעור שווה, אז נוהג בו קדושת שביעית. מה הכוונה? כשבן אדם אוכל, בזמן שאתה נהנה מהפרי, אז אתה מחסל אותו, אתה גומר אותו, נכון? כשבן אדם נהנה, כל דבר שההנאה והביעור שווה, אז נוהג בו קדושת שביעית. כשבן אדם נהנה מהפרי, כשהוא אוכל אותו, אז ההנאה והביעור באים כאחד. אתה לא עייס אותו, אתה מאבד אותו. ועכשיו נהנה ממנו. כשאתה אוכל אתה נהנה. ההנאה והביעור שווים. מזה לומדים כמה, שגם, מה? מתיים לא שווים. כמו למשל, מתיים לא שווים, כמו למשל, בעצים שמשמשים לגחלים. אז מתי אני אהנה... מתי שהעצים יישרפו, וזה כבר לא יהיה עץ, זה יהיה גחל, ואז אני אוכל עכשיו לבשל על זה. אז ההנאה והביעור הם לא שווים. לכן בעץ, בסתם העץ, בגזע עצמו, לא נוהג קדושת שביעית. כי ההנאה והביעור הם לא שווים. אבל ההנאה והביעור, במקום שההנאה והביעור שווים, אז נוהג קדושת שביעית. באיזה אופן ההנאה והביעור שווים, וזה לא אוכל? כמו דברים שמשתמשים לצבע. אם אתה רוצה לצבוע, אתה לוקח עשבים, שורה אותם במים, עושה דוד וצובע את הבגד. אז כשאתה לובש אחר כך את הבגד, אז בסדר, אז זה קלט את הצבע. הבגד קלט את הצבע. אחר כך, כל זמן שאתה משתמש בבגד, אתה נהנה בבגד, אבל לאט לאט הצבע דוהה. הצבע כבר, זה לא אותו דבר, זה לא אותו צבע. אז הנה, ההנאה והביעור הם שווים. גם כן, בזמן שאני נהנה, אז גם כן הקדושה של הצמח שהיא פה, אז גם כן, היא לאט לאט מתקלה, היא לאט לאט נגמרת. אז בכל דבר שההנאה והביעור שווים, אז נוהג בו קדושת שביעית. זה סוגיה בסוכה, ודף למתת מן ואילך. יש שם הדין, הסוגיה הזאת של הלכות שביעית, גם לגבי צביעה. שם המשנה אומרת מה עושים כשהוא רוצה לקנות אתרוג מעם הארץ. אז יש בעיה לתת לעם הארץ כסף עבור הקדוש, עבור האתרוג, כיוון שזה נתפס בקדושת שביעית. כשאתה נותן לו את הכסף עבור הפרי, אז בשביעית זה הלכה מיוחדת שלומדים אותה בהלכות שביעית, שכשאתה נותן כסף עבור הפרי, אז גם הפרי נשאר בקדושת שביעית, וגם הכסף נשאר בקדושת שביעית. הכסף נתפס גם כן בקדושת שביעית. עכשיו, אם הוא הלך וקנה בכסף הזה יין, הכסף יצא לחולין והיין נתפס בקדושת שביעית. הלך והחליף את היין הזה בשמן, היין יצא לחולין והשמן נתפס בקדושת שביעית. וכן על זה הדרך, תמיד ככה זה יהיה. אחרון אחרון הוא יתפס בקדושת שביעית, והפרי לעולם קדוש בקדושת שביעית.
הפרי לעולם קדוש, זה לא כמו חילול של נטע רבעי או של מעשר שני, שכשאני מחלל אז זה יוצא לחולין והקדושה נתפסה בדבר השני. זה לא ככה, זה גם זה קדוש וגם זה קדוש. כעין זה יש בתמורה, יש בפרשת בחוקותיי, אז יש איסור להמיר בהמה, בהמה טהורה, אסור להמיר בהמה טהורה. למשל, בן אדם התנדב לקורבן, אמר הרי זה עולה, הרי זה שלמים, ויש לו איזה כבש שמן, הוא התנדב אותו, קורבן חטאת, קורבן איזה, חטאת זה כסבא או סעירה, אבל הוא התנדב איזה בהמה שמנה, וזה היה ככה לפני פסח, והוא בא לבית, אמר לאשתו, אני תשמע, אני צריך לעלות לירושלים, מה קרה? אני התנדבתי קורבן הזה לבית המקדש, אמרתי, זה עולה, או זה שזה חטאת. אומרת לו, מה? אין לך מה לעשות, רק את הכבש השמן הזה, הדובי הזה, אתה לוקח אותו. מה ישאר לנו? זה בניתי עליו לפסח. מה אתה רוצה שאני אעשה עכשיו? עד שהוא יהיה ראשון. לא, תיקח את הכבש הצימוקה או משם, את הכבש הזה, ותגיד שהוא יהיה קורבן, מה אתה לוקח לי פה את הכבשים השמנים? אז הוא הולך, הוא אומר, טוב, הרי זה תמורת זה. הכבש הקטן הזה יהיה תמורת הכבש השמן. אסור לעשות ככה. זה נקרא לא ימיר, זה נקרא להמיר. והגמרא אומרת במסכת מכות בדף ט"ז, כל לאו שאין בו מעשה אין לוקים עליו, חוץ משלושה דברים שאפילו שזה לאו שאין בו מעשה לוקים. מה הוא? נשבע, ממיר ומקלל את חברו בשם. אלו שלושה דברים שמי שעושה אותם אפילו שזה בפה מקבל עליו מלכות. כל לאו צריך שיהיה בו מעשה, בשביל לקבל מלכות אז צריך שיהיה לאו שיש בו מעשה. מאיפה לומדים את זה? ממה שכתוב בפרשת מלכויות, בפרשת כי תצא, זה כתוב בסמיכות ללא תחסום שור בדישו. אז מכאן לומדים, הסמיכות הזאת לומדים, כמו שבלא תחסום שור בדישו, כמו שבלא תחסום שור בדישו, אז הוא עושה מעשה, הוא דש את הבהמה, דשה את התבועה. אז התורה אומרת, אסור לך למנוע מהבהמה מלאכול. זה צער בעלי חיים, אתה צריך לתת, אם השור רוצה לאכול אתה צריך לתת לו לאכול. אסור לך לחסום אותו. תן לו לאכול. ואם חסמת אותו, הוא בא לאכול, אל תאכל. הוא בא לאכול, ואתה חוסם אותו. והיה עדים שאמרו לו, אתה עובר על מה שהתורה אמרה לו תחסום? אז הוא יקבל מלכות. לא תחסום שור בדישו. אז, והפסוק שם בפרשת כי תצא, מיד אחרי זה כתוב, והיה עם בין הכות הרשע, ויפילו השופט ויקעו לפניו. 40 יקנו לא יוסיף. אז הפסוק הזה, 40 יקנו לא יוסיף, כתוב בסמיכות ללא תחסום שור בדישו. אז מהסמיכות הזאת, סמוכים לעד לעולם, דורשים את הסמוכים הזה, ללמד שכל לב, בשביל שיהיה מלכות, צריך שיהיה מעשה. אבל אם אני לא עושה מעשה, כמו למשל, הוא... איזה לב יש שהוא לא עשה מעשה? כמו למשל, נגיד מה שהגמרא מסתפקת בבב המציאה, בדף צדיק, מה הדין אם הוא חסם את הבהמה בכל? אם הוא בא לאכול, השור בא לאכול, ואז הבהמה נבהלת, לא אוכלת. הוא לא עושה מעשה. מה הדין? או הגמרא אומרת, מה הדין אם הוא לקח לה את ה... טוב, זה לא בשעת מעשה, זה משהו אחר. אבל זה ספק כזה. מה הדין אם הוא לאו כזה שהוא לא עושה מעשה? או כמו שאמרנו עכשיו, האדם הזה לוקח את הבהמה השמנה הזאת, את הכבש הרזה, ואומר, הכבש הרזה תמורת הבהמה השמנה. הוא לא עושה מעשה, הוא לא עושה שום דבר, הוא אומר, זה תמורת זה, הוא לא צריך להרים אותה בכלל. הוא אומר, זה תמורת זה, זה חליפה זה. אבל התורה אמרה, לא ימיר אותו, לא ימיר אותו, לא, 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 רע בטוב או טוב ברע. קודם כל, הוא יכול, גם עכשיו, הוא יכול היה לעשות את זה, הוא יכול להחליף בהמה רזה בהמה שמנה. כן. אם זה תמים וזה תמים, אין בזה מום, אז מותר. והיה אם אמר ימיר בהמה בבהמה, והיה הוא תמורתו יהיה קודש. תראו מה כוח של הדיבור. שניהם נתפסים מקדושה. ככה ילך לאשתו, יגיד לה, בכלל שעת כפרה על הכבש, מה לעשות? אומרים. מילה גם השלישי. מה? תגיד עוד מילה גם השלישי. אבל אז הגמרא אומרת שבתמורה גזירת הכתוב. מי שעשה תמורה, אז הוא מקבל מלכות. מקבל מלכות. לוקי, אפילו שזה לאו שאין בו מעשה. לא, מה עשיתי? בדיבור. זה רק בדיבור. ככה, זה גזרת הכתוב. שבתמורה, אז הוא מקבל מלכות.
אז כעין זה יש גם בשביעית. בשביעית אנחנו רואים שאם הוא מוכר את הפרי, אז הפרי לעולם יישאר בקדושת שביעית, והכסף שקיבלת יישאר בקדושת שביעית. עכשיו, קנית בכבס, קנית בכסף יין, הכסף יצא, והיין נתפס בקדושת שביעית. וכן על זה הדרך, תמיד. הלכת, עשית החלפות. הדבר האחרון שאותו אתה שומר, הוא נתפס בקדושת שביעית, והכסף גם הוא נתפס בקדושת שביעית. באיזה אופן מותר למכור פירות שביעית? הרי התורה אמרה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לאוכלה ולא לסחורה. אסור לך לסחור. אז כאן נלמד שסחורה זה רק אם אתה קונה בזול והולך למכור ביוקר. אבל אם אתה מלקט מההפקר ואתה רוצה למכור עכשיו ביוקר, אז באופן הזה הסחורה היא לא מהתורה, זה אסור מדרבנן. ובאיזה אופן יהיה מותר? אם אתה לא עושה את זה על ידי עצמך. זאת אומרת, אתה מלקט מההפקר והבן שלו מוכר. אני קודם כל לא קניתי בזול. זה לא שאני קונה בזול ומוכר ביוקר. זה לא דרך סחורה. לא קניתי בכלל, לקטתי מההפקר. זאת אומרת, שאני רוצה למכור בזול, אני יכול למכור? איך? אם אני רוצה למכור בזול, אני יכול למכור? אם אתה מלקט מההפקר? לא מלקט. אלא? יש לי סחורה, אני רוצה למכור את הבזול. מדרבנן, אסור. אסור. אמרתי, מדרבנן, אסור. באיזה אופן כן מותר לגמרי? אם אתה מלקט מההפקר, ואתה מוכר, והבן שלך מוכר. אז כיוון שאני עושה פה הפסקה, לא זה שמלקט הוא המוכר. והכסף הזה קדושת שביעית? לא. והכסף, אתה מוכר פירות שביעית. הכסף קדוש בקדושת שביעית, נכון? קדוש. קיבלת כסף תמורת פירות. או למשל, ליקטתי מההפקר. מותר לי ללקט מההפקר, ליקטתי בשביל עצמי. אבל נשאר לי פירות, מה אני אעשה איתם? אני דופק אצל השכן, אני אומר לו, אולי אתה רוצה קילו מלפפון? ליקטתי, נשאר לי, אין לי מה לעשות עם זה, רוצה? הוא אומר, כאן תביא. אה? שאירו אותם חינם, לא? למה אני הלכתי בגשם, הלכתי... עבודה. רוצה להרוויח, אמרה זה, כמה לירות. למה אתה לא אסרה למכור גם את זה? למה אתה לא אסרה? הפקר, אם אתה מוכר, אם זה כבר לא הפקר. לא, לא הפקר. בשנה שמית, למה אסור למכור? כי התורה הפקירה. התורה הפקירה את כל השדות. ברגע שאתה מוכר, אז אתה מרגע שאתה בעל הבית. אבל לא כולם יכולים להגיע לשדה, גם אם תלווים להם שדות, אז אנחנו רוצים בשבילם שלהביא להם את זה לשם גיר גיר. אז צריך לשלם על העבודה, על ההובלה, על הכל. אז המשנה אומרת, כלל גדול אמרו בשביעית. האמת שפעם בשביעית הקודמת זה היה, באמת היו מחילים... כל הזמן, זה לא רק בשביעית הרי, כל הזמן. מחילים יחסית, או איפה שבקניית, או את הזאת הזה, שהוא השביעית, רואה מחילים... בעיה. יקר מאוד. תמיד יקר. כן. השביעית תמיד יקר, לא יודע למה. הרי אותה עבודה שעושים אותה, עושים אותה גם לא לשביעית, וזה אותה עבודה, אותו איסוף, אותו השקעה, אותו דבר. יש אתם מטווחים בדרך. אה, אתם מטווחים? מטווחים? כן. אתה, החקלאי, הוא לא משווק את זה. החקלאי הוא מגדל את זה, חוטף להם את זה, הם משווקים את זה. הם שוכרים את הריזה, את הריזה, זה מעין רק להם. בשביעית, בשביעית הקרובה הוא מוכן להביא לחול. זה... כמו שאומרים ש... שבעגל כל עם ישראל התנדב את כל הזהב, התפרקו את כל נזמי הזהב, ומה יצא? עשה עד חד עגל כזה קטן, ולא שאלו שאלות, ולא שאלו שאלות איפה העגל הלך, איפה הכסף הלך. ואצל משה כשהוא עשה את המשכן, אלה פקודי המשכן, אז הוא עשה הזהב, עשה את השולחן, את ה... את המנורה, מקשה זהב, כל כך הרבה זהב היה שם. אתה עוד שואל שאלות, לאיפה הכסף הלך? ואתה לא רואה את כל הבבים לעמודים, את כל האדנים, את כל... איפה הכסף? איפה הנחושת? איפה זה? עוד שואלים שאלות. ככה זה דרכו של העולם. זה האדמור מסתמר אמר אז, בזמנו, כששואלים שאלות, איפה הכסף הולך לישיבות? איפה הכסף הולך? הוא אומר, וכשהכסף הולך, כשזורמים מיליונים לתיאטרות, לכל מיני בידורים, לכדורגל, זה לא שואלים שאלות. איפה הכסף הולך? זה לא שואלים שאלות. ששם המשכורות מלופחות, לא שואלים שאלות. ואיפה כן? אתה סוחט איזה קליפה של תפוז שהם יבשה כבר, אתה שואל, זה הרבה מדי, 200 שקל להברך זה הרבה. זה שואלים שאלות. אתה
צערנו הרב, ככה זה. הגמרא אומרת במסכת שבת, יש פרק כלל גדול במסכת שבת, כלל גדול אמרו אמרו בשבת. אז הגמרא שואלת, כלל גדול? מי כלל דייקה כלל קטן? אם אתה אומר כלל גדול, אז משמע שיש גם כלל קטן. איזה כלל קטן? אז הגמרא הולכת שמה להסביר מה הכלל הקטן שיש במסכת שבת, בשבת, כדי שנבין למה התנא אמר כלל גדול. פה התנא אומר, כלל גדול אמרו בשביעי. עליהם, גם פה זה פרק שביעי, גם שם זה פרק שביעי בשבת, וגם פה זה פרק שביעי. כלל גדול אמרו בשביעי. איזה כלל גדול? ואיזה, איפה יש? יש גם כלל קטן? אז אומרים ש... ככה, תוספות יום טוב מביא, שכיוון שבמעשרות יש, המשנה אומרת במסכת מעשרות, כלל אמרו במעשרות, המשנה הראשונה של מסכת מעשרות, כלל אמרו במעשרות, כל שהוא אוכל ונשמר וגידולו מן הארץ, אז הוא חייב במעשרות. אז זה כלל שאמרו במעשרות. ביחס למעשרות, הכלל של שביעית הוא יותר גדול. אז לכן בשביעית אתה אומר כלל גדול, כלל גדול אמרו בשביעית. בגלל שבאופן יחסי, תמיד צריך להיות, אם אתה אומר כלל גדול, משמע שיש כלל קטן, איפה הכלל הקטן? תעיין במסכת מעשרות. ככה אתה סוכם טוב מסביר, למה התנא אמר כלל גדול. אני זוכר שפעם ראיתי שהגמרא אומרת, דבר נא באוזני העם וישאלו איש מעת רעהו ואישה מעת רעהו, תק לכסף וכלי זהב וסמלות. אז הגמרא ידועה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, דבר נא בבקשה ממך, לך ואמור להם שישאלו איש מעת רעהו ואישה מעת רעהו. למה? שלא יאמר אותו צדיק ועבדום ויודבינו אותם קיים בהם, אחרי כן יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. אז כולם שואלים, כל מי שלומד את זה שואל, מה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא צריך באמת בשביל שלא יאמר אותו צדיק, רק בשביל שאברהם אבינו לא יגיד, מה, ובלי זה הקדוש ברוך הוא לא נאמן, לא נאמן לחס ושלום לקיים את ההבטחה שלו? מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? לך תגיד להם שישאלו איש מעת רעהו ואישה מעת רעהו תק לכסף וכלי זהב. למה? ובלי זה? פשוט שזה גם בלי ההבטחה של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא יקיים, ברוך גוזר הוא מקיים. אז אומרים, הרי הקדוש ברוך הוא יכל לקיים את ההבטחה הזאת בביזת הים. ככתוב, גדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. מה שהיה בים סוף, מה שהם לקחו בים סוף, זה יותר ממה שהם לקחו במצרים. בים עשו אותה כמצולה שאין בה דגים, כמצודה שאין בה דגן, ריקנו אותם לגמרי. זה היה בביזת הים. במצרים, בתוך המים. אחרי זה, הים פלט הכל. יצא מהים. מרכבות פרעה והחילו ירה בים. אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא אמר לים, תפלוט את הכל, תקי. וישראל לקחו אותם, לא? והכל, לקחו אותם. וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים, אז הם נרגעו, אמרו זהו, המחמד הזה יותר לא ירדוף אחריי. אין מצב. זה נקרא ביזה. בזזו אותם. לקחו את הכל. אלוהים נתן להם, מה? כן, אבל זה... המים, זה לא נבוא בשום דבר. מחינמי, נכון, זה נקרא ביזה. כל דבר שאתה לוקח מהאויב, זה נקרא ביזה. משלה לערים, בזונו לנו. בזזנו. המצרים רוצו לתמור אותם. איזה שנתיים שלו שהיה, זה הולך למצרים, שרצה לעשות תפייה נגיד ישראל על מה שהיה במצרים אז. נו, לא, הוא לא הטיפש הראשון. הגמרא אומרת, בזמן גביעה בן פסיסה, אז בא מישהו, ורצה לתבוע את כל היהודים, אז אמר להם, גביעה בן פסיסה, אני אלך. אם הם ינצחו אותי, אז ניצחו אותי, אז הם יגידו, ניצחו איזה אדם טיפש, אבל אם ניצחתי אותם, אז אני ניצחתי אותם. אז הוא אמר להם, בוא נעשה חשבון, כמה עולה עבודה של 600 אלף, עבודת פרך, במשך 210 שנה. כמה זה עולה? עוד אתם צריכים להביא לי עוד. אמרו לו, טוב, אתה צודק, לך, לך. עזוב, בלי חשבון. תקו. עבד חשבון. לא קורה כשתלמוד ופסק. אבל בכל אופן, כתוב שביזת הים, ביזת הים זה יותר גדול מאשר ביזת מצרים. אז הקדוש ברוך הוא יכל לקיים את ההבטחה הזאת, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, בזה שהוא נתן לנו את ביזת הים. זה הקדוש ברוך הוא יכל לקיים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. הוא לא אמר, ואחרי כן יצאו ברכוש. אז אברהם היה בא אומר לו, רגע, בנו של העולם, תדקדק, מה אמרת? אתה אומר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. משמע שיש גם קטן, איפה הקטן? אז בשביל זה אמר לו משה, הקדוש ברוך הוא למשה, לך תגיד להם שיקחו איש מעת רעהו ואישה מעת רעהו תק לכסף וכלי זהב. זה כדי שיהיה רכוש קטן. כי אם לא,
אז אברהם יגיד לי, רגע, גדול מכלל דייקה קטן. זה, לא יהיה לי מה לענות לו. אז בשביל זה אני צריך שיהיה גם ביזת מצרים וגם ביזת הים. טוב, משנה א', א' זה יתאמר. כלל גדול. כלל גדול אמור בשביעית, כל שיעור מאכל אדם ומאכל בהמה וממין הצבעים ואינו מתקיים בארץ, יש לו שביעית ולדמו שביעית. יש לו ביאור ולדמו ביאור. טוב, זהו, עד כאן, בואו נראה מה הפירוש. כלל גדול אמור בשביעית, כל שיעור מאכל אדם. אז כלל גדול אמור בשביעית, מה הכוונה? כל דבר שהוא, מה שהתנא יפרט, אז נוהג בו קדושת שביעית, נוהג בו שאסור למכור אותו, לסחורה, למכור סתם, כמו שאמרנו מקודם, אז מותר, אבל לסחורה אסור. ואם זה מין כזה שהוא גדל רק בתקופה מסוימת בשנה, אז אתה צריך, כשכלל החיה מן השדה, כלל לבהמתך מן הבית, כמו שכבר למדנו כמה פעמים. ברגע שאותו סוג כבר זהו, אין יותר להשיג אותו בשדה, אז אפילו אם יש לך במחסן, אתה צריך להפקיר את זה. כלל החיה ולבהמתך, ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה. אז מזה לומדים, ולבהמתך ולחיה, כל זמן שיש לחיה בשדה, בשדה זה נמצא המין הזה, אז אתה יכול להאכיל הבהמה מה שיש לך מהבית. אבל אם כלל החיה מן השדה, אין, נגמר יותר המין הזה בשדה, אין יותר, זה העונה של הפרסק הלכה, אז אפילו אם יש לך במקרר שקית של הפרסקים, אתה צריך להפקיר אותה. תפקיר אותה, אחר כך אתה יכול לזכות, אם אף אחד לא זכה בזה. אבל זה נקרא ביעור של פירות שביעית. ביעור. וכבר הזכרנו כמה פעמים שיש מחלוקת. יש אומרים שביעור כמו ביעור חמץ. כמו שביעור חמץ הכוונה היא שריפה, כך גם את הפירות האלו, שהפירות שביעית, שהם מבערים, צריך לשרוף. כן. מה שאכלת עד הזמן הזה, טוב. מה שלא, צריך לשרוף. כמו חמץ. מה שאכלת עד הזמן הזה, טוב. מה שלא, אין לך מה לעשות עם זה, תשרוף. רק בחמץ. פה יש איזה קדושת שביעית, אמרתי שרוף. איך? יש איזה קדושת שביעית, אמרתי שרוף. גם לחם, אסור לך לאכול אותו. רגע, שנייה. גם בקורבנות. והנותר ממנו עד בוקר, ויש תשרוף, ולמה הוא קדוש? נכון, אבל זה התורה אומרת. ככה הרמב״ם מבין, שזה הכוונה היא ביעור. אבל לדעת הרמב״ן, ביעור זה הפקר. וככה אנחנו פוסקים הלכה. ביעור זה הפקר. ביערתי הקודש מן הבית, הכוונה היא הפקרתי את זה מרשותי. לא שהוא ממש שורף את זה. אבל בכל אופן, להפקיר צריך. זה מה שאמרנו כבר, שעושים במיץ ענבים. גם בפסח אפשר להפקיר, לא? מה? גם בפסח אפשר להפקיר. להפקיר מותר, אין בעיה. בפסח? כן. נו, אז מה הקבלה כאילו שהרמב"ם עושה? אנחנו נזכיר כפה זה על האור. מה הקבלה שהרמב"ם עושה? אם הרמב״ם אמר שכמו שבפסח אתה שורף, זה אני עשיתי את ההקבלה, לא הרמב״ם. אז הרמב״ם אמר שאי אפשר להפקיר, נכון? לא, הביאור זה ההפקר, והביאור עצמו. גם בפסח אתה צריך להפקיר, אסור לאף אחד ליהנות מזה אחרי שיגיע הזמן. אם אני עובר אחרי שעה שישית, אחרי חצות היום, אני רואה שהוצאת קופסה של רוגלחים, תאווה ולעיניים, מותר לי לאכול? לך לא מעניין אותך, אתה הפקרת את זה, נכון, אתה לא עשית איסור, אבל גם לי אסור לאכול. נכון. זה? בסדר, כאילו אם גוי ייקח את זה. שייקח. שייקח, שיהיה לו זקנבות, מה, זה לא מעניין אותי. שיימות עם זה. אסור לי לאכול, אסור לי לאכול. לא, אם אני ניסה מפקיע משהו, חפש סך. לא, אבל בפירות שביעית זה עלול להגיע על ידי מכשול, כי אנשים אחרים עלולים לאכול מזה. זה קדוש בקדושת שביעית, זה לא חמץ. חמץ, החפץ עצמו הוא מותר. רק היום גורם שאסור לך לאכול. למישהו אחר זה יותר. אבל פירות שביעית, לאף אחד אסור לאכול את זה. אם עבר הזמן, אין מישהו שמותר לו לאכול את זה. זה יותר דומה לאשר לקורבן. נותר ממנו עד בוקר, יש מישהו שמותר לו לאכול מזה, מהקורבן הזה? לכולם אסור לאכול. זה לא יעזור, תגיד, טוב, תפקיר את הקורבן. רק בקורבן, למדנו שיש מצווה ביש לשרופו, זה כבר מי שלמד פסחים, אז הוא יודע, מצווה של לשרוף. אם עובר הזמן, אם שיים כאן בזה, לקחת לארוחה? לא. כלום? מה פתאום? לדעת הרמב״ם? זהו, עבר הזמן. כי אנחנו שפוסקים שמותר להפקיר, אז תפקיר.
אחרי שהפקרת, מותר לך גם כן לזכות מההפקר. טוב, הלאה, מתאמר. אז עיקר גדול אמרו בשבית, כל שהוא מאכל אדם, הוא מאכל בהמה, הוא ממין הצבעים. מה זה מין הצבעים? שצבעים איתו. מין שצבעים איתו. זה העשבים שרגילים לצבוע איתם. פעם ככה היום עושים. צבעים... גם היום. גם היום. צבע מאכל בלימון. מה זה? מהקליפה של לימון עושים צבע מאכל. כן. היו לוקחים פעם... עושים צבע, לא צבע מאכל. היו לוקחים צבעים מאכל פעם מדגי נסיכת הנילוס. מהעצמות שלהם. ככה שמעתי לפני הרבה שנים הרב יעקב יוסף. שהיו לוקחים מ... היו אגמים שלמים של דגי נסיכת הנילוס, תמאים, זאת אומרת שאין להם קסקסים, ומזה היו עושים צבע מאכל אדום. והבדצים היו נותנים לזה הכשר. היי, אבל הרי הדג תמא. אז הוא אמר, כיוון שכשלוקחים את העצמות האלו, אז קודם כל מייבשים אותם, הם עוברים תהליך ייבוש, טוחנים אותם, כמו הג'לטין, וזה כבר מגיע למצב כזה שהוא כמות שהוא כבר לא ראוי למאכל כלב, אי אפשר לאכול את זה כמות שהוא, אז היו נותנים לזה הכשר. זה מותר, רק הבדצים, המהדרין, לא היו רוצים לתת לזה הכשר. זה מותר, לא אמרו לך שזה אסור, אבל מהדרין לא ייתנו לזה. עד שהם מצאו, עשו בריחות דגים של נסיכת הנילוס טהור, שהוא קשר אל האכילה, ואז עשו מזה את ה... אבל היום הם כבר לא יודעים משתמשים בזה, היום עושים כבר... צבע מאכל אדום עושים אותם עם דברים אחרים. לא נראה לי שעושים עם זה עם הדגים האלו. בכל אופן, עושים את זה ממין הצבעים, מכל מיני עשבים שצבעים איתם. אז נוהג בהם קדושת שביעית. ועוד דבר, ואינו מתקיים בארץ. אינו מתקיים בארץ, הכוונה היא שזה מין שהוא נמצא תקופה מסוימת פה בקרקע. אחרי תקופה וזהו, הוא מתייבש. זאת אומרת, זה לא דבר שהוא מחזיק מעמד במשך כל השנה. זה מה אין לך כמינה? קדושת שביעית תמיד יהיה. אבל אם זה עשב, שהוא מתקיים פה בקרקע כל הזמן, אז אין, לא שייך אצלו הדין הזה של ביעור. כי לעולם לא קלה לחיה מן השדה. אם לא קלה לחיה מן השדה, אז לא צריך לחלות לבהמה מן הבית. אבל אם זה עשב כזה, תכף הגמרא, המשנה תביא דוגמה. יש, למשל, אותו דבר עץ. כמו למשל לתרוג, תמיד יש לחיה מן השדה. אבל אם יש פירות שאין לחיה מן השדה, קלה לחיה מן השדה, אז תחלה לחיה מן הבית. כן, היינו, זה כנגד זה. אז אינו מתקיים בארץ, כל אלו יש לו שביעית ולדמה בשביעית. מה זה לדמה בשביעית? כסף שלו. שמה? אם אתה מוכר אותו. קדושה לא. שהיא מכרת. אז מה קדושה? אז נכנס קדושת שביעית. לכן המשנה אומרת במסכת סוכה שאסור לקנות, חבר לא יקנה אתרוג של שביעית מעם הארץ. זאת אומרת, תלמיד חכם לא יקנה אתרוג של שביעית מעם הארץ. למה? כי העם הארץ הזה לא ייזהר. הוא ילך לקנות בזה נגיד בשר. הכסף קדוש בקדושת שביעית. הכסף הוא קנה עכשיו בשר. הבשר... נתפס בקדושת שביעית, הכסף יצא לחולין, והוא מבשל את הבשר, הוא צריך לנהוג בבשר קדושת שביעית. לאכול את זה בקדושת שביעית. מה זה בקדושת שביעית? שיוכל, שלא יזרוק. אבל הוא באמצע הסעודה יגיד, טוב, לא בא לי, יאללה, אני זורק את זה. אסור לך. אז למה בישלת הרבה? אסור לגרום לפירות שביעית לזה. בן אדם לא צריך לאכול בכוח, זה נראה בהמשך. כן, המשנה אומרת, למשל, פירות... תבשיל של שביעית שהוא ככה על הגבול, אתה מפחד שהוא עלול להסריע, לא צריך לאכול אותו. למה תאכל אותו? תעשה בל תשחית של הגוף, אחר כך הוא יקבל כאבי בטן. לא צריך לאכול אותו. היית תגיד אבל קדושת שביעית, היה קדושת שביעית כשהיה טוב בגלגול הקודם, אז באמת היה צריך לאכול אותו. עכשיו כבר לא צריך לאכול אותו, תשפוך אותו כמות שהוא. אבל תבשיל טוב אסור לסתם לאבד אותו, לזרוק אותו אסור. או הוא רוצה לאכול, אומר, טוב, ניתן גם לכלב שלי שיוכל מהבשר. מה פתאום? זה מאכל אדם. מאכל אדם, אסור לך לתת לבהמה. משהו שיתקלקל, תיתן לבהמה, כן. מאכל אדם אסור. אז זה לדמיו שביעית. יש לו ביעור ולדמיו ביעור.
למדנו את זה בסוכה, יפה, אתה זוכר, מצוין. עוד כמה שבועות, עוד שבועיים בערך, אז יגיעו לזה, הדף היומי. דף למתת עמוד א', מ', סוגיה יפה. יש לו ביעור ולדמיו ביעור. ואיזה, או, עכשיו, התנא מביא דוגמאות. חבוד, רבי שלמה, ואיזה? איזה, זה עלי אלוף השוטה. מה זה איזה, איזה מה? שיש להם ביעור ודמיו ביעור. איזה סוגים של מאכל אדם? תגידו לי אתם, התנא צריך להביא לי כל מיני דוגמאות של מאכל אדם? לא. מה, הוא ירקן? לך תביא עכשיו ירקן, תכתוב את כל הירקות, כן? מי, איך פסחקים את זה? א', ב', חי צומח דומם, תכתוב רק את הצומח. כל הצומח, מאלף עטף, תכתוב פה, תעשה סדר משניות שלם של זה. בשביל מה התנא צריך להגיד לי? התנא עכשיו הולך להגיד מה זה נקרא מאכל אדם, כי עם זה הוא התחיל. כל שהוא מאכל אדם, אחר כך הוא יסביר לנו מה זה מאכל בהמה ו... אז עכשיו הוא מסביר לי מה זה מאכל אדם. מה זה מאכל אדם? אני יודע מה זה מאכל אדם. א', אבוקדו, מה עוד? ב', לא יודע מה, בצל. אולי שהוא רק מאכל אדם. איך? אולי שהוא רק מאכל אדם. פשיטה, כל שהוא מאכל אדם, אז הוא נוהג בקדושת שביעית. למה התנא צריך לכתוב את כל הדברים האלו? החידוש פה, שנוהג בזה קדושת שביעית, אפילו שבסתם, בדרך כלל, בן אדם לא אוכל את זה. זה ראוי למאכל אדם בשעת הדחק. כשבן אדם אין לו אוכל, כמו החומבזות, יפה, אז ראוי למאכל אדם בשעת הדחק. לא רגילים לאכול את זה. בכל זאת, כיוון שהאדם לפעמים רגיל לאכול את זה, אז נוהג בזה קדושת שביעית, זה החידוש. זה פשוט שבעגבניות, במלפפונים, בכל הפירות והירקות, זה התנא לא צריך להגיד לך, זה פשוט. זה גדל בשביעית, קדוש בקדושת שביעית. הלאה, חבוד, ואיזה? זה עליה אלוף השוטה, ועליה דנדנה. דנדנה, יש אומרים שזה נענע, או המנטה. בעניין, הדנדנה, אז רבנו עבדי אומר בערבי נענע, ובלעז מנטה. זה לא אותו דבר. זה זנים שונים. מה זה? יש זנים שונים, יש מינט ויש נענע. זה נראה אותו דבר. יש נענע שהיא נענע. יש נענע שהוא נענע, נענע רגיל, שאנחנו מכירים. אבל זה נראה אותו דבר. המנטה מנטה בלי נענע. הטעם הוא שונה, אבל... הטעם שונה. העלים. העלים של המנטה הם כמו הנענע. נענע יותר לקים. יותר לקים. מה, מוכרים בחנות ככה העלים של מנטה? כן. אתה שיש חוסר בנענע, שמים את המנטה בתור נענע. טוב. העולשין והקרישין. למה קרישין? קרישין זה לא היה, אז בטח היה שם מזמנם. קרישין, אז רבנו עבודי אומר שיש שני סוגים, יש קרישי גינה וקרישי שדה. מה שגדל בגינה זה פשיטה, זה מאכל אדם. מה שגדל בשדה זה נאכל בשעת הדחק. מה זה אמר קרישין? קרישין זה כמו הקרטי. לוף. ליף. והרגילה ונצח חלב. הוא מאכל בהמה החוכים והדרדרים. מעניין. כל אלו הם רגילים למאכל אדם. כן, החוכים והדרדרים זה כמו זה נרטישוק, זה פרח של נרטישוק, זה כאלה אוכלים את הפנים שלו, את הלב שלו. את מה? יש כאלה אוכלים את ה... של ה... אחרי שתולשים לו את כל העלים? כן, זה כמו נרטישוק. דומה לנרטישוק, ויש כאלה עושים, מבשלים את זה. דומה לנרטישוק? בטח, אפילו אותם, תראה את הזרעים דומים מאוד לזרעים. כשאתה תחמד, אבל זה דבר שהיה הרבה... הפרח הזה, הסירול הזה, שיוצא, כמו... אני לא אכלתי בזה אף פעם, אתה אומר לי, הרבה אוכלים. כן, כן, קוצים, קוצים. אז יש כאלה אוכלים אותו, משתמשים בו. זה לא נרטישוק? לא יודע. אני לא יודע אם זה נרטישוק. זה שהם עושים בסיר פד, אפילו, כל מיני חליטות. איפה זה נמצא? בתוך הפרח? כן, הפרח, הסירול למעלה. רבן עבדיה אומר, מיני קוצים הם. כן. זה קוץ. מה זה? כן, כן, הוא קוץ. זה קוץ. כן. זה הפרח הלאומי של סקוטלנד. הפרח, הקוץ הזה. הוא יכול להגיע לזה גובה של 2 מטר. כן, אבל נקים בפרי שלו. שהוא עדיין לא שהוא מתחיל להתייבש. ולא חוכים ודרדרים ומין הצבעים, סבכי אסטיס וקוצה.
יש להם שביעית ולדמיהם שביעית, יש להם ביאור ולדמיהם ביאור. אז כל המינים האלו יש להם שביעית וגם לדמיהם ביאור ולדמיהם ביאור. טוב, הלאה, בית. מי פה בית? אשר, בית. עכשיו, איך את עוקבת לו? נו, אבי אשר. שלמים על זה. לא על מה? בואו כלל אחר, אמרו כל שאינו מאכל אדם ומאכל בהמה וממין הצובעים ומתקיים בארץ, יש לו שביעית. אז זה כבר לא מאכל אדם. הוא לא מאכל אדם ולא מאכל בהמה, אבל הוא ממין הצובעים. כן. דמיו שביעית. אין לו ביאור ואין אדמה ביאור. רגע, אז הוא ממין הצובעים. אז למדנו כבר במשנה שכל דבר שרגילים לצבוע בו, אז נוהג בו קדושת שביעית. עכשיו, יש לו ביאור או אין לו ביאור? אז זה תלוי. אם זה דבר שהוא מתקיים כל השנה, אין לו ביאור. אם זה דבר שהוא בעונה מסוימת נמצא ואחר כך כבר עובר, אז יש ביאור. אבל כאן התנא אומר, הוא מתקיים בארץ, הוא כל הזמן נמצא. אז כיוון שהוא כל הזמן נמצא ומתקיים בארץ, אז אין לו ביעור. לא שייך להגיד שקלה לחיה מהשדה תחלל הבהמה מן הבית. הוא כל הזמן הוא נמצא בשדה. עכשיו אתה אומר דוגמאות. איזה הוא? איזה הוא? עיקר אלוף השוטה. עיקר אלוף השוטה. רואים, במשנה א', אז דיברנו על עלי אלוף השוטה. העלי הוא באמת נמצא חלק מהשנה, חלק מהשנה איננו. כי לקח אותו. אבל העיקר אלוף, השורש שלו, הוא כל השנה נמצא באדמה. אז כיוון שהעיקר נמצא כל הזמן באדמה, אז לא שייך להגיד שקלה לחיה מהשדה, אז גם תחלה לחיה מהבית. הוא כל הזמן נמצא בשדה. לכן אין לו ביעור. העיקר אלוף השוטה. אבל זה לא אוכלי. איך? שורש נמצא בתוך אדמה. נכון, אבל הוא ראוי לצביעה. תנא אומר, הוא לא מאכל אדם, הוא לא מאכל בהמה, אבל הוא ראוי לצביעה. אז יש בו קדושת שביעית. אותו דבר עיקר הדנדנה. במשנה א' למדנו על עלי, על העלים של המנטה. עכשיו אתה מדבר על השורש. השורש נמצא כל הזמן. ורגילים לצבוע בו, לעשות איתו צבע מאכל. אז לכן יש בו קדושת שביעית ואין לו ביעור. טוב, כל מהסוגים שמותן הממשיך, אני לא מכיר, לא יודע. למה בצבעים? מה העניין שבצבעים צריך לנו קדושת שביעית? אז הסברנו, בגלל שכל דבר שההנאה והביעור בא כאחד, אז נוהג בו קדושה שביעית. למה זה בגלל צביע בנשא כאחד? אדם לובש את הבגד, נהנה, הצבע לא מתקלה באותו עצמה בדיוק. הוא לא מתקלה בבת אחת. זה לא שאחרי שנה, פתאום, זהו, יצא התואר של הבגד. זה לאט לאט. עם הזמן, לאט לאט דוהה. אתה לובש חולצה עכשיו, באמת, באמת עכשיו ברגעים אלה הצבע מתאדה. כן, לאט לאט. לאט לאט. הזכרנו פעם מה שאומר החוות הלבבות, אומר שיש מצב של תנועה, ככה הוא קורא לזה, שכל הזמן, כל דבר בבריאה, ככה הוא כותב, כל דבר בבריאה, אז יש לו תהליך של התיישנות, כל דבר, גם אם זה יהיה דבר, גם ברזל, הוא אומר יעבור כמה אלפי שנה והוא לאט לאט הוא יחזור לשורשו ויתפרק. סלע, הוא אומר לאט לאט, יעבור אלפי שנים, ככה הוא כותב, יעבור המון זמן, אבל הוא יחזור לשורש שלו והוא יתפרק. כל דבר יש לו תהליך של שהוא מתקלה. איתי, יש דברים שאתה רואה את זה, אתה רואה את התהליך מהר, ויש דברים שאתה רואה את התהליך לאט לאט לאט, ויש דברים שאתה לא רואה בכלל, אבל גם זה יעבור. גם זה כאילו יש לו את התהליך הזה והוא מתקלה. קרקע, מיליון שנה. איך? קרקע, מיליון שנה. קלקר. בדקו? עושים אקסטרפולציה של... ואם אני אגיד מיליון ושתיים? לא דייקת. זה דברים שאי אפשר לבדוק אותה. כמות גדולה, סכום גדול של שנים, כן. אבל כמה בדיוק? תמיד הייתי מגיע, אני זוכר, עוד בתור ילד, הייתי מגיע לאיזה שמורות טבע, והיה מדריך שם. זה נמצא פה 1,800,000 שנה. אמרתי לו, מי אמר לך? אולי 1,600,000. איך אתה יכול להוכיח את זה? אתה זורק מספרים שאין לך שום אפשרות לוויכוח. הוא היה שם. טוב, רק נגמר את המשנה. גם גילו על עשו את הבדיקה שעושים על הסלעים, על האבנים. עשו את זה על אריה ים. אריה ים של עד לפני כמה חודשים. גילו שבין 2,200 שנה. לבין הבדיקה הזאת.
היה נולד לפני כמה חודשים, כאילו עשו לו את הבדיקה הזאת של הבדיקה הכימית כזאת, גילו שבין 2200 שנה כאילו, שזה לא... לא, איפה, זה דווקא הקטע הזה של אמר גם... הגמרא מספרת על רבי ישועה בן חנניה. רבי ישועה בן חנניה. אז הם מספרים את זה גם על איזה כומר אחד, שהמלך אמר לו, אתה תמיד אומר שאתה חכם גדול, נכון? אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני אשאל אותך כמה שאלות, ואם אתה חכם, אתה תדע לענות לי. אם לא, סימן שכל מה שאתה אמרת לי היום זה סתם שקר וחזב, בכיכר המרכזית יתלו אותו, את הכומר הזה. אז הוא שאל אותו, תגיד לי מה אני חושב, ותגיד לי איפה זה אמצע העולם. אתה לא יודעת איפה זה אמצע העולם. עוד שאלה שאל אותו, אני לא זוכר. אז הוא באמת היה בברוך רציני, מאיפה אתה יודע מה אני חושב. אני לא יודע מה, זה באמת דבר שהגמרא אומרת במסכת פסחים, אין אדם יודע, אחד בשבעה דברים שאין אדם יודע, אין אדם יודע מה בליבו של חברו. אתה יודע מה אתה חושב? אני יודע מה אתה חושב? מה אני יודע? אני יכול לשער, אני לא יודע. אז הוא הלך פעם, הגיע הזמן שהוא היה צריך לענות למלך תשובה. אז הוא הלך אליך ובחור, אומר, הולך בשוק, פגש איזה יהודי. אז יהודי פגש אותו, למה הכומר, למה אתה בוכה? אמר, ככה וככה. אני אסדר לך את העניינים, אבל תיזהר, אומר הכומר מזהיר אותו, אסור לך לזה, אסור לך להגיד שאתה יהודי. כי אם זה יהודי, המלך ידע שהכומר שלח יהודי, תמיד אתה מחרף את היהודים, תמיד אתה שונא אותם, פתאום אתה שולח יהודי שיענה. טוב, הוא יתחפש. המלך שאל אותו כמה אני שווה. שלושה דברים, המלך שאל, כמה אני שווה, איפה זה אמצע העולם, ומה אני חושב. שלושה דברים האלו אתה צריך לענות לי תשובה. או שתביא בן אדם חכם שיענה לי תשובה, אבל זה שלושה דברים. אז הוא שלח לו יהודי, שלח את היהודי לשם, והיהודי בדרך עבר, אז הוא שמע שמוכרים צלבים לחצי שקל. אז הוא קנה צלב, שם אותו ככה, ענד אותו לעצמו, ובא, הגיע לארמון של המלך, והוא ככה עם הגלימה של הכומר, הוא עטף את עצמו, שלא יראו את הטיציות שלו. ואז הוא, ואדוני המלך, אני רוצה לשאול איזה לענות לך את התשובות ששאלת את הכומר. אז המלך שואל, תודכן, תגיד לי כמה אני שווה? 20 אגורות. אתה לא מתבייש, חצוף, זה מה שאני שווה, 20 אגורות. הוא אמר לו, כן, תראה, אני הלך עכשיו, הלכתי בדרך. את הצלב הזה שאתה כל הזמן מנשק אותו, קניתי בחצי שקל. אז אם הוא שווה חצי שקל, מה אתה שווה יותר ממנו? מוכרח שלו. אז אתה שווה חצי ממנו, בערך 20 אגורות, 25 אגורות, לא יותר. טוב, שתק, מה יגיד? אני שווה יותר מהצלב. אמר לו, ואיפה זה אמצע העולם? הוציא לו סרט מידה, התחיל למדוד. אמר לו, פה זה אמצע העולם. אם אתה לא מאמין, תמדוד. איך למדוד? מה ילך עכשיו, יקיף את כל הגלובוס? פה זה אמצע העולם. ואומר לו, ומה אתה חושב? אמר לו, אתה חושב שאני יהודי. ואתה צודק במה שאתה חושב. הרים לוקח את הגלימה שלו, אומר לו, הנה הציציות שלי, אתה רואה אותה. כומר שלח אותי. אני לא יודע מה לענות לך. הוא תמיד אומר, היהודים חכמים. אז זה, כן, זה כמו, הגמרא מספרת כזה דבר על רבי ישועה בן חנניה. שהוא הוציא את החגורה שלו, מדד, אמר להם, פה זה אמצע העולם. אם אתם לא מאמינים, תמדדו. אפשר לדעות כאלה דברים. טוב, רק נסיים את המשנה. איזה הוא העיקר אלוף השתה? עיקר דנדנה והחרבונים והחלביצין והבוכריה ומבין הצובעין הפועה והרחפה יש להם שביעית ומאין שביעית אין להם ביעור ולא יש מהם ביעור רבים לי רומר דנאים מתבערין עד ראש השנה אמרו לו להן אין ביעור כלחון בלבניהם אמרו לו, להם אין ביעור, קל וחומר לדמיהם. זאת אומרת, לדעת רבי מאיר, עד ראש השנה, אז צריך
לבער את הדמים שלהם. זאת אומרת, כל דבר שהוא מתקיים כל הזמן, אז אין לא שייך אצלו המושג של ביעור. אז לדעת רבי מאיר, עד ראש השנה, של השנה השמינית, צריך להפקיר את הכסף הזה. את הכסף הזה שהוא קנה איתו את המינים האלו שהם כל הזמן מתקיימים. אבל לדעת חכמים, אם בירקות האלו, בעלים האלו, לא שייך ביעור, כי כל הזמן הם מתקיימים, אז פשוט שלא, אין מה לחשוש לדמיהם. לא נחמיר בכסף יותר מאשר בירקות. כיוון שבירקות לא שייך ביעור, אז גם בכסף לא שייך ביעור. טוב, בלי נדר, בעזרת השם, מקווה שבעזרת השם, השם יעזור ולא יהיה שום שינויים. אז עוד שבוע, הזמנו כבר לפני זמן את הראשון לציון, את הרב יצחק יוסף, שיבוא לפה למושב. אז בעזרת השם, שבוע הבא ביום שלישי, בסעתא דשמיא, בעזרת השם ובישועתו, אז יהיה שיעור בשעה 6, השיעור הרגיל יהיה בשעה 6, ובאמצע השיעור הוא יבוא. למקום, שם, לבית מדרש, בעזרת השם. צריך להתפלל שבאמת יהיה סייעתא דשמיא. זה הרבה זמן לקח ההזמנה הזאת. השם יעזור, שבאמת... מה? אז המניין באותו יום יהיה בסיום השיעור, מתי שהרב יסיים. תבואו בשעה 6, תבואו בשעה. נמצאות, זמנים. הנה, הוא בשעה 6, שבוע הבא סוגר את החנות. זה יום שלישי, הוא בכלל לא יפתח. יאללה, תודה רבה, איך סנדלים. יחנינה מלכה שאומר, צהר כתוב שכו לזכות את ישראל, לפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר.